סתם אף אחד שלא יזלזל לי במשחק הזה, למכבי חיפה, אף אחד לא מזלזל, ממקום של להחזיר שחקן העניינים, זה דבר חשוב. תביא בשורה לקבוצה. יכול להחזיר אותו גם בדקה 90, אתה חייב לנצח את המשחק הזה, להכריע אותו כמה שיותר מוקדם ולא להסתבך, כי חלילה אני לא רוצה לחשוב על סנריו שמכבי חיפה לא מנצח את המשחק הזה, זה לקפל את העונה. אז מכבי חיפה... רגע, רגע, רגע. מכבי חיפה לא מנצח את הפועל ירושלים, מקפל את העונה. מה קרה לך? אתה בדרך לקיפול? בטח. לא, לא, יש בדרך לקיפול? לא, בדרך לקיפול. יהיה קשה מאוד לקום מזה. מה קרה? קשה מאוד לקום מזה. הפסדת נקודות נגד שתי הגדולות, מה יש לך? קשה מאוד לקום מזה. נגד הקטנות? אז מה הנוסחה כדי לקחת אליפות? קשה מאוד לקום מזה. אין נוסחה. אבל לקפל את העונה? להתחיל לקפל. זה כבר לא נראה טוב. לא, לא. בהנחה שבאר שבע תנצח את... תנצח. לא בטוח, אבל בוא נגיד, בהנחה שהיא תנצח פקה פתח תקווה, תהיה עם 14, מכבי חיפה תהיה עם 7-8. אחי, מתחיל לקום. זה בהתחיל, מחזור שישי, 7-8 נקודות. עכשיו למכבי חיפה סדרת משחקים 4, במספר שהיא חייבת לנצח. אז על אחת כמה וכמה לא מקפלים את העונה, גם אם לא מנצחים את הפועל ירושלים. לא, הפועל ירושלים זה חלק מהתוכנית. אם לא תנצח את 4, אין לך מה לזמן.